עמותת קו לחיים נוסדה לפני 33 שנים על ידי הרב טוביה לוינשטיין על מנת לתת מזור ומענה לילדים שסובלים מנכויות קשות ומורכבות ומחלות מורכבות. אנחנו כל שנה מגיעים פעם אחת כולנו ביחד לכותל, כי זה צור מחצבתנו. אנחנו מגיעים לכאן וזה היום הכי מרגש שלנו. אני במעמד הזה רוצה מאוד להוקיר ולהעריך את העובדים פה בכותל על העשייה, על היופי והאושר שבו אתם מקבלים את פנינו כל פעם מחדש. אנחנו כל השנה עובדים כדי להגיע יום אחד, פעם אחת בשנה לכותל.